אפשר להגיד שהיא עברה לפני שנתיים. יש לה את המחלה AMD, שזה ניוון של מרכז הראייה. כולם אמרו שאין מה לעשות יותר, רק להשגיח ושתיקח ויטמינים ושתאיר את עצמה במנורה חזקה. אחרי הטיפול הרביעי אני קיבלתי בערב אחד, אנחנו גרות בנפרד, אני קיבלתי טלפון בהול בלילה, אני רואה. לפני אני רואה הזה, כשהייתה מדליקה גז, הייתה מעבירה יד מעל הלהבה כדי להרגיש את החום. את האנשים שבאו אליה הכירה לפי קול. פתאום הרופאה אומרת, תראי, אני לא מבינה מה קורה פה. מה שאני רואה בעין זה דבר אחד, ומה שאני רואה בצילום שנעשה לפני חודש וחצי זה משהו אחר. אמא שלי חזרה לראות טלוויזיה, אמא שלי חזרה לקרוא עיתון, ספרים, והיא חזרה לעבודות יד.